ברגע שהם דפקו בדלת אז עוד אמא לא ידע, אבל תמיד הייתה במחשבה, תמיד היא חשדה לראות את הבן שלה מסתובב עם האנשים גדולים. לא רוצה נשיקות יותר ולא חיבוקים דקים, הסימנים היו כי הוא היה טוב. המשפחה קצת לא נורמלית, הוא הלך לרחוב, ניצל את החוכמה שהייתה לו יותר מדי. תמיד בתת מודע ידע שזה לא לא כדאי. עם הזמן הפך להיות מומחה, מצא את עצמו שאת עצמו מנחה, ורוצה רק יותר ורוצה ורוצה. מבחוץ שרה לכולם שהוא אף פעם לא בוכה, רק המחברות ידעו כמה מבפנים נכה. ולבד לבד היה שופך את הדמעות, נזכר ברגעים היפים שלא היו עוד. אכל את עצמו מבפנים, חשב שהיה לו טוב, לא אלא בדעתו שזה כל כך קרוב לסוף. חיכתה שהוא השתחרר אחרי 18 שעות, פתאום רצה להיות אחר. וברגע שהוא יצא הסתכלה עליו, הדבר היחיד שהוא רצה זה שתתעבר. פתאום הוא רצה להשתנות, רצה לקוות, רצה לשנות, רצה לרצות, רצה לקבל התחלה חדשה ולראות את אמו בלי עיניים דומות. רצה על הכל לוותר, רצה רק לחבר, שאמא לא תוותר עליו, שאמא תסמוך עליו. הוא רצה להקל על אמא, תמיד היה קשה לה. כשבעלה עזב אותה היא לא ידעה מה מחכה לה, היא תמיד חינכה אותו שילך בדרך הנכונה. היום הוא מצטער על זה ושר בהבנה. אמא, הנה, אני מסתכל קדימה, רק תגידי לי, תגידי לי שאת איתי תמיד. השיר הזה לא שווה אם את לא תשמעי, רוצה לשרוף את כל הכסף, הילד הזה הוא אני. שהיא ידעה, יום מאוחר, היום אני שר ומוריד את הכל מהלב ונותן את הכל למחר. במה? בתמים אני רואה את אמא, ואותו מבט נשאר תמיד הולך איתי קדימה.